כלשהו, קל וחבר, מגיע לדברים אסורים בסוף. אני מחפש את הטיירים. ואיפנה הדרך שנגיע יצאו לדברים האלה, כמה מרבי סיינגל, כך אמרות שעצר הורר, היו אימא אימא כך, מוכר, או אימא לא יצא איתך, עד שאימא לא אולי, ועבור את הבודית. אני יצר הורים ומלאכתוי. כאילו, מה יש לסעודם, דברים המיטורים. זה נאי כלי יויס אליו לסעודם. אוי, מותר מה, לא בעיה. אז יקל לפתות. די זה, נסעווה, נפגש עם נפשוי, דוסי בתחילס מלוך ומעשר אחת. לא כתוב נקודה חשובה. גם בדרך הטבע זה ככה, אדם מתחיל למטר, מחל עוד ועוד עד שני משך להיסר. אבל פה אומר עוד נקודה. אם שאדם עושה תו סתר, מתגשם. ממילא יובה להיסר. זה לא רק בדרך, זה בואי פנטיבי, בואי פנסגולי. עצם ההתר מגשם אותו, אדם מגושם, אבל זה... אפשר להגיע גם לאיסורים. דוסי דתחילס ברוך ומעצר אורל, והגרב דמנג' דרכתי וסתר, פה נראה למטה שם במשנה קודש, די תחילס מלאכתו של יצר אורל, שמגשם לסעודום על יתי וסתר. זאת אומרת שלבד די שויסר מיטר גודל, די מיטר ודי מיטר, מוי צביר את כמה התיירים, ויסב לכך, תחליט את התיאורי לגשם הסעודום, וכל דבר שאויסב ירצה רק הסעודים שבדובר, את הטייבה שבזה, ומגשם אויסב עוז, מה הלאה? אה, זה יידושת, אוקיי, פיין. ובקיצר, הוא אומר ככה, יצאו לי יצא לגשם, והגרב דמנשן דרך טייבה סתר, זה סייסר, לבד זויס, ‫תמכתי מה, לא יש מוג. ‫ארבע מותר, מוג זה מותר. ‫מוגדוס, מגדוס, ‫מפין תמוס כמה עתיים. ‫חיד זה, וגם זה פתחי מהצהרי, ‫אוף הגרד מדמנשן. ‫לא יצא לגשם אותו. ‫הזכות מזה שאולי לקד שעות, ‫מי תלוח וכל הגורמי לי, ‫לתאגי סתק. ‫לא יצא לגשם את האדם. ‫אדם מתגשם. על ידר זכות הטיט, לא לרוול נור במשמק עם דרזך. אם זה טייבי פנדם, זה המציאות באמת. אדם באמת מחפש ככה. כל פעם אתה אמרה את הטיים, מה אדם מחפש? אתה חפש תנוי. אדם מחפש תנוגים. מה קורה? זה מגשם. התיינוג מגשם. בקיצר, זה בדיוק מה שאדם מחפש, וזה צורך לברוח. וזה הבעיה. תנוגים גשמיהם, מגשמיהם את האדם. אדם שאוכל, לא בשביל לצובע, רק בגלל להנות מה האוכל, מחפש טיימים. מחפש טיימים, זה מגשם. אדם צריך לאכול, ואוכל טעים מה לעשות, אבל בין אין מה לשתם בו. גם צריקים לא כולם לא מגישים. בסדר, אין מה לעשות, נסתם, נסתם, אבל אדם מחפש את זה, שזה הוא אוכל, זה לא טוב. אסור לחפש תניג, ואדם מחפש תניג, מה קורה? הוא מתגשם. אדם אוכל דברים שמנים, אז לאט לאט הוא מקבל קולסטרול, אז אדם שומן. אז כל פעם שהוא אוכל עוד ועוד ועוד, לאט לאט. שתים את עורקים וצריך ללכת לעשות סנטור וכך. ברוך אני עושה אותו דבר. כל טענו שאדם נהנה מול המה, זה לא משנה ממה. זה אוכל, פה נדבר אוכל, זה לא רק על אוכל, לא בן על אוכל, אבל זה לא רק אוכל. כל טענו, מגשם את אדם. אדם צריך לחפש בכל דבר התעלת, לא את הטענו. זה טענו מגשם. אז פחות מזה ש... הוא לא מדבר פה על החליקה, על חליקתי, למשל, אם חלט שם צריכים ביטר לו, עשר. לא זה מדבר. הוא מדבר על זה ש... הוא אומר, הזכיר לי בהתחלה. הוא מדבר על זה שמגשם. טיים זה קליפה, טיים מגשם זה קליפה. טיים גרוך זה קדושה, טיים מגשם זה קליפה. משה בחביה.
מדרש של מתנה. זה מה שנראה בו היום, אנשים לא בכלל לא מודעים לזה. היום בכלל לא מדברים לזה, שם חסידס, נכון, אבל אדם מוגל שם. לא חסידס, לא יש את העוגה הרצימה שם. אדם צריך לאכול, זה לא איזה גופי. אדם צריך לאכול, צריך לישון, צריך להתבריא, אין סופק. ולא לחפש את התנוגים, אדם לחפש את התנוגים, הורס את הנפש שלו. זה לא השתנת גם תושים פייגמר, זה נשאר אותו דבר, נצחי. זה לא משנה דור שישי, דור שבי, זה הכל נשאר אותו דבר. מה? לא הבנת שמה? עכשיו בעת קטעת מחפיר הרדיק, מה שיש צור, מה כתוב שם? רעים גם צמיים, לא מחפש תרבים גם תרבים שם. אדם רעב, צומח, זה בגלל הניציץ. רעב וצומח, לא תנוגים. תנוגים איתם שם צריכים לדבר. של שינוך ומתנוג ומוצים סמוכים, גם מוצו כבר מוצו גם הזה היתר. הרב אומר פעם, רב אומר, ולא הוי ולעני, ומציעים דברים שפושט, מציעים דברים מהקשיירם, זה מילה, זה איתם לחפוש על הרגשות, ואיך אומרים, מצפון. אין שום דבר, בהפוך יש שיחות מפורשות. יש מראה בשיחה, בחלוקים הראשונים, בחלק א', הרב כותב שום, שלהייב את המשיח דווקא יותר בקל שעצמית אלו, יותר מתורי מצווס. בדיוק הפוק. אז בדויר אחר נתורי קל שעצמית אלו, אפילו יותר. ורבא מסביר את זה גם לומו, לומו. מסביר כך. זה מיוסד על קטע בקדיטוריה, בפרשת בולוק. מה הבדל בין תורי מצווס לקל שעצמית אלו? תורי מצווס, זה עדיין, יהודים מצווה, חייב לעשות, כן? זה ביטל, ודאי, אם קם תואל מיצס, זה בוקר. קל שעד שחמית הולך הפשעת, שאין ציווי, כן יוכל את השלוש פרוסות לחם על ארבע. הביטל בקל שעד שחמית הולך, זה עצם, זה לא סתם כוח של הגילויים. את שוכל ביטל הרבה יותר עמוק, אתם עושו אליו לשבור, כי מה שלא, קדושה, אני לא נגע, מה שלא יביא לי תלב בברית זה השם, אני לא נגע בזה, אני לא עושה את זה. זאת אומרת שאתה בוט לגמרי. כדאי שאדם יקיים קל שחמית הלוח, צריך להיות תנוע של אני נברא את זה לשם בשסקוין. צריך או לא צריך? כמו שדיברנו פעם עבר, מעשי שם פרשת מרח. מי המוגזר? אם אדם חי שהוא בוט הוא המוגזר, אני המועצי, אז כל דבר הטל שאני הולך לעשות, אני צריך להכיח שזה טלת או הטלת. לא הכי המוגזר. אז אתה לא יכול להשתמש, מה פתאום? זה שלך, מותר. כן, מותר כאן, צריך לדעת לבוא את זה שם, בסדר. אם אתה מכיר שאתה צריך את זה, בסדר, אבל אם לא, אז זה לא מוגזק. אתה המועצי, צריך להכיר. עכשיו, זה קל שאת שומעת עליו, בטוח אם מיצי זה לא ככה. יש לנו ידועים ברורים, קבועים, צריך להוציא, צריך ללמוד, צריך להתפלל. אז כאילו שביאס המשיח זה גיל עצמוס, אז צריך להיות אבוידת מעצם הנשמה. מה זה יבוא ידי מעצם הנשמה? דווקא קל שם נשמה לו. זה שיחה מוגה מפרשת מהרב. בין חכמים שבשבי לא צריך. הרב הוא מפרש הפוך. אי אפשר לתבוא עם הדור של היום, פעם, הוא מה שבכל בבצ'ה ככה, אני שמעתי על הרמיסנו, הוא מה שרמנד לו מה שכל בבצ'ה ככה. אוכל לחם וחמה. טוב, זה הדור, דור זה מפונקים. אי אפשר לדור שגורם כאלה, אבל יחסית, שתוך להיות, לא להיות. יש גבול לתנוג. כן, אבל אין שום, בתואר, כן, אבל לא, אני אגיד לך לא מה. בתואר עם מיצס, אני לא צריך, להשקיע שם דבר
מעצמי כן לעשות, מה לעשות. יש צורך צין, הדברים כבר כתובים ברורים. פה אני צריך כל פעם להחליט, אני צריך את זה, לא צריך את זה, ואני צריך את זה. אם אדם אין לך אמסר ביטל, אז אני כל פעם צריך. זה לא מסוגל להחליט שזה טייב, לא, אני צריך את זה, הכל צריך. אז אין להיך, לצריך שלו אין גבול. כל אחד בביטל, כדם יקיד באמת, שאני לא צריך את זה, זה סתם טייב, זה לא בשבילי. נכון שיגל שאני צריך להתעלות, אבל זה גוף להחליט, אתה צריך ביטל. אם אין ביטל אמיתי, אז כל דבר יהיה אלף הטייב. איך מגיעים לביטל? לא מתחסיד את זה. כל אדם יש לו טבע, כי אדם ידביק את עצמו, נורא קושר. לגמור מפרשת, עין אודם רואה חויב לעצמו, אודם קורב אצל עצמו, אדם רואה כל פעם, כל דבר. האיש הנשים עליה שם כל פעם. מישהו בא, חווה, אז לא, זה אשתי, הכל זורך על אשתו. כי מורים היים, על קנקור שמו מורו, היים מורים, אז הוא זורך על אשתו, על קנקור שמו מורו, היא עושה את כל הדבר. כל דבר זה כך, אדם מחפש תרוצים ולא צריך להגיש נוקי, נקי וטוב, אני בסדר. זה השם, זה השם, זה השם. זה הטבע של אדם, אני מגש מאיתו את הדבר. מחפשים כל פעם מרשמים. אדם יודע לאמת. שאני צריך לתקן, לא צריך לפעול בעצמת, לא צריך לפעול בירש, אבל אדם צריך להכיר את האמת, כן, אני צריך לתקן את זה וזה לא בסדר, הוא קושר. עוד הוא קורא אצל עצמו, זה הטבע של אדם, כך צריך לדבר על אדם, אין מה לעשות. יש מה לעשות, אני צריך לעבוד, אבל בלי עבודה, אדם חי בשקל, זה בורו כשמש, אין אחרת. כך אדם נברא, אני צריך לעבוד, אדם עובד, אני כעסן, ואני בקפדן, ואני זה, ואני זה. אדם לא מסוגל להודות בזה. אני בסדר. אי, הוא עכשיו. אני לא ככה. אוקיי, בוא נשכח, אני חייב לגמור את המים, נו. אם יפרש ככה, או בבן? טוב, ספרים. זה המציאות. אלא פגרפטים, איזה ימות מן הרצוי נשאני את שפעמיס, מתגבלים ומתרבים. זה רצה בכל דבר, כי הוא נעשה כבר גס. והרוץ לי בתוי כמיועד, שמסעב ומיועד בכל דבר טייבר. יש כמה חליקים מדרגים בטבע נעשה שפעם. יש מי שנעשה שפעם שהוא אין חודו כל כך, שיש דברים שמסעב עליהם, יש דברים שאין רוצה מסעב עליהם. וגם מה שמסעבה, מה שמסעבה, גם כאן אני בטוח כגור לכל כך, בסדר? פה יש יידיש, יידיש מאוד יפה. אסירך אז נית אויך, בסדר? חיה, אבל לא, לא. איך מתארים את זה פה? הוא משלים שם בלי זה הסתר. יש אנשים שהם מסוגלים באמצע לילה, נו, שהם אפנים, אני יודע אם מישהו ככה, באמצע לילה פתאום נגמר לסיגריה. אז הוא יודע שב... כן, אז הוא מסוגל באמצע לילה ללכת ברגל עשר דקות הליכה לסי סיגר. יש אנשים ממש שם, יש סיגרים. לא ממש לא. לא, חי לשם. באמצע לילה. יש אנשים, כל מיני טייגס ככה, אני לא דוגמה על סיגרים. זה כל השטיות ככה, יש אנשים שם. אין לו קצ'אפ, אז הוא לא מסוגל לאכול, הוא יהיה למכולת. יש. יש אחד שהוא גם משייש, גם שהוא נחל שהוא חם, הוא לא מסתכל על זה אפילו, שכדי אנושים גם כאלה. מה שמסבר, גם כאלה בתוי גודל כל כך. יש משנה שם שלו בתוי גודל, כל מה שאיינה ברורס, וכל הידיע לו שיש מציא, זה דבר טייבה, זה מסבר לזה. הערביל, איך ההמשך, איפה ההמשך? אוי, אני חושב שמה זה הלך בסוף, יש עוד במון, איי, איי, איי.
אני עושה קצת טוב, אני ככה. והטייבי בטויקי בגודל, אביל ארץ, והטייקי בטויקי בגודל, בסוירס גדול, ולא ניח ולא ישקת עד שממל תו וסלי וגם בדוברו. אומר לפומר מוכליאס, גם כאשר נהיב שפעם שלו בעצם טיבו אין עם טויקי בגודל מצד עצמו, ואין עם הדרגה על הפנדל בטיבו הנהיב שם פעמיס, אבל ינסי בטויקי, הוא בעצמו מפתח אותו. על דערי בהשקיע ברחמון הנסלום, סמניון הטייבס, שנעשה על ידי זה אב וגז בעצם. על ידי זה ירזה פרגרב, הוא נעשה מאוד מאוד גז, כמו שנראים במוחש, ואם היו שבעצם עין עם טויקו כל כך. על דערי בהפומים, שממל את הווסים, בתנוג נגדגון גשמים, אנחנו אומרים, אפילו המתורם, שנעשה על ידי זה, טויקו ונשבאמת ביוסף. יוסף, מאמן, איך אומרים, את מחזק, את נהם שפן, מפתח אותו. כך יש פרש מהרבה קודם. אחת שפונה לפריך ביצר הרוב. כל הבעיה זה ביצר הרוב. היצר הרוב לא יהיה כל כך גדול, אבל הוא פיתח אותו. אומר על הריב פה משמל התבוסי בתנו גם דבר מגשמיהם, לחומרים, אפילו המטורים, שנעשה לזה, זה טוי כבר נהם שפן ביוסף. לרציץ בכל דובר, ידוע דעתוי כבנב שפעם מגויר עם חליש את בנב של הכניס. זה משפט מאוד חשוב. וכמיים עתיק פדה גופה, כל שזה נשמוס. עוד ברור שלא יפשט תיק פדה גופה, זה לא הגוף, הגוף צורי בריא. תיק פדה גיפה הפשט, הרבה עומדים מפרש בבוס אלגנט. תיק פדה גיפה הפשט, אני שבאנו. זה חיל שזה נשמוס, זה טועי כבר חום לי איזה נפש, הפעם מתגויר עם חליש של נפש של הכיס. זה נקודה מאוד חשובה. זה כמו שאדם יאכל דבור בריאים, ויחד עם זה יאכל כל יום שוקולד בוגן. מצד אחד זה מכתה אחת שני. לא מבחסיד, זה מכתה שני, הם הולכים בטייטל. אבל זה סותר אחד את השני. תוקפה דגופה, חיל שזה נשמוס. אכסיד, אם אכסיד צורך לכונס, אתה רוצה לדאוג על תיק ודה גופה, שלא יהיה תיק ודה גופה. אדם מכניס משהו בכלי, והכלי למה, אדם יש לו כיס, מכניס כסף, אבל יש לו חומץ, הוא דבר לך בבוקור, והכל מיני דבר. כך נראה קצית בלי קלדשת, ויש חור, הכל יוצא. אז מה עשית? תיק ודגוף החל שזה נשמוסה, בפרק ואחום לי איזה, זה פעם דויר עם חליל של תניב של נתיב, לא יודע בו שם צריך כמו יותר לבוד שבלב יתפילה, אני שייך כלל שיוב ונעדין נרתי, בואי נבוא, יגיער גשיני נרתי בנף שלו, עד שספור מבחינת גם שוחס הלב, ודוף כבוי לכל בלכוס, וכל יעין שייך כלל לכלל, לא מות נמוגו שם, וזה גם דויס שאני פחד נרתי מנגד עינות, נו, זה דרג יותר פשוטה, פשוט ירי שמיים, פחד לקים נגד הערב. ושחייך לא לקוס, עד שמה שדור האם נגד רוצה נשם, אני מנהל, מה גויס בסיוסף? אתה אומר לה, אסור. בסדר, אסור. לא מתרגש מזה. הייתי פעם מישהו ניגש למישהו, הוא אמר לו, אדם ששחבות, באמת שחזור את השעץ. הוא אמר לו, לא, אתה מצטער. מי סמכו לאיש? אני שלי עכשיו אשר חמר, אז לך הכל, מה זה מי סומכו לי? מה זה מי סומכו? טוב, יש חמר, צריך לדבר. תעמוד עוברי, נאיש, עין על הכיס, רוצה לדבר, נרגיש בנף של הספור. לא מתרגש, שלא אומר, בסדר. שלא הכי טוב, אז כתוב, אז מה? אם משה תיגש למסנג, הרב מרבה וג'ומה. אז מה, אז מה? שלום לא כתוב, כתוב, אז מה? אז מה? לא מתרגש מזה. אם יש עין לכל יצריך עצה שואל, ושם אם אתה רוצה, ודאי זה שתור האמס, שזה יוסע על פי התור, אומר גם כאן עין אנרגיה מנף שלי, הוא לא מרגיש את זה. זה יהיה לו מניע ביצר. שאיך למה נגדריך את הווסר? התאי זה יותר חזק, זה שאסור. לא מדי ככה, כל זה אם הריבה השקיע בתאי וסתר, אני חושב שפעם שלו יפס נתגבר ביוסר, ונפש של כיס נחלש ביוסר, ויש כנפש שפעם את נסיס אמר לו יפה ודור, גם היוסר דבר איסר ממש, אני חושב שכה אחרות, נחשב בגלל רחמון נפשם.
כל זה דבור בעסוס על הצהור בדבור מנטול. כל מתקה מהתאי. נו, עכשיו פה צד ימין. והנה, הבעל עשו פנשו עסקים כל ימיים בעסק מעשים מעטים, מיים שייכם לו לנהיום החיים, ומקום לסב וסטייג ולסן לבין תניג מפגש מיהם. עשו פנשו כל יום עם התנוסם. כל ימיים, היום זה לא ככה, היום אפשר לשתיים. אבל פעם עובדים קושה, כל הזמן. אוילם אחר. ‫העסקי מעשי מרטין מצד עצמי יתר, ‫יש בצורך. ‫כלומר, בסיינגל יש נגיף את המתאים וחרץ. ‫גם בזה יש כמה סוס, ‫אבל שום עצמו יש כמה, ‫לא מנובת הנידים, ‫אבל פה עצמו יש כמה סוס ‫איזה פיתוי מהיצר הרע. ‫המביר מסודם על דאטית, ‫על דאסקן והיינר. ‫יעדי ביתר במעסק ‫שמיטל בזה יום ולילה. ‫עד שמנהיו עושים מלים את הפירת, ‫אין הזמן ללמוד, אין הזמן להספלל, ‫פעול בציבר, ‫רחב פרש המיל לומו, שמונדם בנפשו, שאני יודע שעסק בתפיל, לשמוע באוזן, מה שמוע צינתי, נפל עוד כמה דקות, לשמוע פרש המילים, נפל לבית סיבר, עסק בזמן בלימד התויר, אז יפסיד שלי יקנבים כבי סיבר, אבל זה לא נכון, גם בזה שטוס נפלו, כאשר יוס מילים בבדת, הגרס הסנאסית, בכלור הסוילם, ויירו עודם לעניים, שכמה פה מיירק בדרך המסחר, ישמר הדבורם, ואיתם בזמנם, ‫למר בשיחה, בתחביל השוינרס, ‫לסעסיק בתיך לגבילה במועד. ‫ואחר כל זה, להרוויח כל מאימו. ‫רואים במוחש. ‫הוא מדבר בלייסיק, ‫אבל האדם שהוא שיחי, לא שייך, ‫אבל גם הוא, יש לו כל מיני ‫הפסיידים שלו. ‫וגם יפסיק, פה ממינה, ‫במד זמן, פה ממינה מפוך. ‫במד זמן, למי את אייסיק ירוויח. ‫מכן מיליון של מקובל שלו, ‫שסעתי בפני זה, ‫פעל במוסד, ‫לימד אחר אפשר יפסיק. אלא יש את הטלפונים שלא יריב בסאסקס, ואיזה שם מדבר לך, יהיה כמו מעט זמן. ופה זה נגע אל אמונה, היא בפרט, אם לא יהיו שכייך על השמש, היא אמרת שם לכל חלק לסחול, בקצה שמתתף קליטה של, בעצם העסיק, רק בדרך הסיס כלי, במה שתשרה ברוך, אבל העיקר, בערך זה הווי, אם ככה, עוד הורום, אתה משקיע בכלי, תשקיע באור, לא בכלי. אם אני רוצה לך לסמוס אל הוויה, דף את הזין, אם יהיה קצר לגוס, שיהיה הזון מפרנסוסי. ילב דפיו בפרנוסי, בנוסי, בבריאות, בכל דבר. למה שאוף לי כלי, אבל כל מה משמיים, צריך להשקיע בזה, יהיו עסיק, אבל די במעטיס עסקית, גם זה לסדר אחר שמדיח בכל שטסה, שתריך לסעשייה, שפוע בו על ידי, למי שהטבע. אבל זה רק לבוש. אדם דמרות שלאות המציאו להם השונת, אדם פירים, כל מה זאת אוזן ליד מחוזן, עד אוזן כי יש פה, זה מכיר לזה. אפשר לך כלי, אבל הכלי צריך להיות, כלי תוהיר, בלי לקבול, לקבול את דרוך הזה. אם כאן, הרי זה שטור את ארבע בייס, דם ושיים ועשוי צלעת בתוארה, ספאו את הדבויים, שיאף שחל שום על זה, ידים עם כל זה לשטוס גודל מייס. יש אלון שיוצא על נשלוח הפרוטס, וגם כאן, מי דיבר פעם נשלוח הפרוטס, חסידם, היום זה כבר נעשה נחלס הכל, יש שם דברים מאוד יפים, סיפורים, זו היה פעם סיפור שם פעיל את זה. מישהו, איזה כמה דקות, אחד שהוא יוכל סויפר, סויפר סתם, הוא לא עומד במשך היום בכולל, שעות הערב, הוא כותב. יום אחד, החברוס היה חברוסה בכולל, והחברוסה מתקשר אליו שהיום לא מגיע לכולל. לא, לא מגיע לכולל, מגיע לחברוסה, לא, אני נשאר בבית, הוא יכול לכתוב. כותב מזוזה, כל האחרץ, כל הבוקר, שעות, עד שהוא כותב מגיע, בסוף המזוזה, שעות עבודה, הוא עושה איזו טעות של השם, הוא לא יכול לתחום, הוא אומר שטעות כזה הוא אף פעם לא עושה. פתאום בטל, כל המזיז הוא הולך ל... אז הוא קיבל את המסר, בזמן לימוד לא עובדים, אתה קבעת את זה לזמן לימוד. אתה ללמוד, לא לעבוד. הסיפור לא נגמר. מחר, החברוס עוד פעם מתקשר אליו, שגם המה לא מגיע. כבר רואה ללקח מת מאוד. אמר לו, לא, היום הוא הולך לכל, זהו. יצא החוצה, תוך מצוין אוטובוס שם, ברגע שבדיוק שהגיע לאוטובוס, בדיוק האוטובוס
כמובן, הוא מחכה להיט שקורא לזה, טרמפ, טרמפ, חטא אישה הוא מחכה, מחכה, אף אחד לא, לא, לא הוצאת, הולך הביתה, מה יעשה? הולך הביתה. רק שעוד דבר, הכלל היא בכל אל שמי שמגיע חטא אישה מאוחר, כבר לא מקבל כסף על אותו יום, זה כל היום רב לו. חטא שאני כבר מחכה, חברו שאין לי, כסף לא מקבל, אז הולך הביתה, לכתוב. מה יעשה? הגיע הביתה, אז הוא אומר, לא, אני אתמול שכוי לי כבר ניסיון, וקיבלתי מסר מן השמיים, אני הולך לזה על הכל. ברגע שהוא החליט, הוא יצא מהבית, מיד קיבל מישהו עוצר, לקח אותו, הריד אותו ליד הכל. סוף היום, יהיה איזה יהודי, או יורצת, הוא צורך מיניין שישלים לו לתאומים, כל אחד ייתן כסף, הוא ייתן לו את כל מה שהפסיד אותו יום, אז הוא ישלים לו. הוא קיבל גם את הכסף. ברגע שהוא החליט, שהוא עומד בניסוי, לא, אני חוזר לכל אחד. אז הוא יאוי לו, טרם, וקיבל גם את הכסף, אז הוא קיבל את הלג, זהו. כאשר קודם ליטל פרד, צריך ללמוד, זהו. זה סיפור נחמד. יש כאלה סיפורים, סיפורים, יש פה הרבה סיפורים מעניינים שם. חבוש לפטן שני אמס. למה? את יודעי מה? את רואה את ממני שתי שלי, אני אותה בלוח סיבורים כאלה הרבה, לא אחר. מה אתה מאמין לי? כל קטן עושים קטן, זה לא עיתון שכותבים, כל אחד, אלו שכותבים שם סיפורים שקרה להם, מה יש לעניין המציא סיפורים? אוקיי, בכלי צריך להסתוהיר וריה לקבול את ברוך העליון. אני כן מאמין את הסיפור, בגלל שאני שואל את הסיפורים כאלה, לא אחד ולא שתיים. אם כנראה זה שתור את הרבה בייס עם אדם שעים בפשוט צרעתי בטויל לספל כאלה, בואי, יפתי את חס ושולם. זה דמיין כוי זה בשטוס גודל באמס. זה ממש, אם חד שום לא יש קיצר, אם שוב עשה חסד למיילר, מול נסתם ראשון ועם כיפר, אז מה יהיה לריבה סאסקס? אם יש קיצר, אם שוב עשה חסד למיילר, אני צריך ריבה עשית. יש לו טענה מאוד טובה, בואי נמשל. אם נשמע עם קיצור, אז הגיע. אפילו בקצת. די גם במטה עשית, מה חשי לבוש לבד, מה חשי קרבק סבייר, וכל בלי סגרו את זה במוחש ממש. זה למען דרך כלל, מאורס, לבי אלוקים, הקים מגמטי הטבע, לבי למה למה טבע, ובאמס נהטבע גם כאן למה למה טבע, וראי זה במוחש, הדלים את הפיר, ראי זה במוחש, הדלים את פיר ועשי רואידם, אבל עשו מיודם רואים, ורואים, הדר כל מושים סבורך, ובי זה, מה קיבל לבד, ואת מהנדס כלל מאורס, מה זה מהנדס, שבפנימייס, הדלי הזה, זיין לפנימייס, ועוד יקירי, ואין לו דבר. למים מרכזי חשוב, לא מדהים ישיב את קינטרס המים, אני הייתי מציין גם, ישימו את זה במוקם קינטרס המים. קינטרס המים זה ים שעוד הרבה דבורים, פה יהיה רק נקוד